טבלה מעניינת שמתייחסת למה שהולך לקרוא היום בערב בארצות הברית ובאומות המאוחדות, מועצת הביטחון, שמצרים מגישה הצעת החלטה לפיה לישראל לעצור באופן מיידי מלא את כל פעולות בהתנחלויות. כן, זה בעצם כותרת של היום בעיתונים, אמנם לא ידוע אם אובמה באמת, כמו ארצות הברית, הנציג שלהם, עושה וטו או לא יעשה, חוששים מאוד שלא, היות והוא לא אוהב ישראל כמובן, ותמיד מחכה לעניין הזה, והסכנה הגדולה, בגלל שרוב אומות העולם, הם נגד ההתנחלויות, טוענים שישראל כיבוש, לא מאמינים בתורה כמו שאנחנו, צריכים להאמין ולא מאמינים, ולכן, כשהקדוש ברוך הוא נתן את ישראל, ארץ ישראל לישראל, לא מאמינים. זה התוצאה. אם זה בעצם מה שאתם רואים פה, זה העטיפה של ספר שלנו, ישמעאל ישראל, עם תורה קוז וקודים בתורה, שעשינו יחד עם פרופסור הרליק, פרופסור הרליק מהאוניברסיטה של ניו יורק, אחד בעצם גדולה מדע בשטח, האם יש פוזסים, היה מפקח בנאסא לחלליות, יכול להיות, מדען גדול שאיתו עבדנו, חזר בתשובה שלמה, מאמין בדילוגים כמובן, ספר מאוד מעניין, אם כן, גם בעברית, ישראל ישמעאל אפשר לקנות אותו. אז נראה את מה שהופיע בעיתונים בעצם היום עד לפני ערב ההצבעה, אם כן, ארצות הברית תטיל וטו שלה, מועצת ביטחון תצביע היום על עצירת הבנייה בהתנחלויות, ומצרים הגישה הצעת החלטה לפיה על ישראל לעצור באופן מלא כל פעילות בהתנחלויות המהווה הפרה מחפירה של החוק הבינלאומי. בירושלים חוששים שאובמה שיעזוב את תפקידו בעוד כחודש לא יסכל את העברת ההחלטה כבעבר, כן? לפני הרבה זמן עשינו גימטי על גוג ומגוג, שגימטי הפשוטה 70, ובמילוי שכותבים את האותיות ג' ו' ג' ו' מ' ג' ו' ג' ו' זה גימטיה 451, בדיוק הגימטיה של ישמעאל. יכול להיות שרמז מעניין שהמלחמה של גוג ומגוג שידוע ושכתוב בספרים זה לעשות עם נשק גשמי, זה גם יכול באומות העולם החלטות נגד ישראל, והיום נסערנו 70 אומות העולם שעושם בעצם ב-70 הם נגד, רובם נגד ההתנחלויות. אם כן, בוא נראה את הטבלה המעניינת שבה מופיע, כפי שאפשר לראות פה, משהו מדהים, מופיע אובמה, אובמה מלא כמו שראינו בדילוג, אובמה, איפה בן הבא? בן המה לגוי הסימנו, בן המה של המצרית, לא יאומן, בן המה של המצרית, כל הסיפורים פה, מעניין ביותר שמופיע פה, זה הפגישה הכי טובה של המילה גלגול, גלגול ישמעאל, לא יומן. כן, אובמה בנגר הולך עם בן העמה, ממש לא יומן. בנגר המצרית, וכמובן הכל במסגרת האום שמופיע פה. דרך אגב, מופיעים פה כוחות הקליפה, שלצערנו זה מה שמתחזק מ... הבנות של ישראל, הסם כמובן קשור לאדום, והמייללת למדיולה מטוב שקשורה לישמעאל, מקור התאווה, כן,